Mission Editor ב-DCS, והפעם כפתור בפאנל שמאלי. בוא נתחיל עם הפשוט, ליצור משימה חדשה, לוחצים על זה, נפתח לנו את הקואליציות, זה אוקיי, ליצור משימה חדשה. נפתח משימה קיימת, משימה קיימת. נשמור את המשימה שהכנו, עושים סייב, ובוחרים שם. מישן בריפינג, אם נרצה לרשום בריפינג, כל מיני הגדרות, נגיד טנקר ב-UHF, לא יודע, 266, דברים כאלה. אם נרצה להוסיף לבריפינג תמונות, נעשה את זה פה. קואליציה כחולה, אדומה, ניטרלים. מזג אוויר ושעה, יכול לראות זה פה. טריגרים, רוצה דברים מתקדמים יותר למשימה, משימה יותר דינמית. מישן גולס, לא משתמשים כל כך, אז נעבור על זה. פאטפי קומנד, אם רוצה שהטייסים יוכלו להזיז כלים, להוסיף טקטיקל קומנדר. יותר סלוטים של טקטיק קומנדר, הנה נעשה כמה סלוטים, נוריד. מישן אופשן זה אינפורס בגדול, לעשות אינפורס למשימה שכולם יהיו באותה רמה, שלא יהיה אחד עם unlimited weapon ואחד בלי unlimited weapon. זה לשנות קואליציות תוך כדי. הכפתור הזה, בשביל להריץ את המשימה ובשביל לבדוק.